navigate to the PJCC. שלום חברים, אנחנו פה בעמק הסיליקון שבעיר ברלינגהיים בקליפורניה, וכמו שראיתם אני נתתי פקודה למכונית שלי ולחצתי על כפתור והמכונית תיקח אותנו עכשיו מעיר אחד לעיר אחרת. אנחנו באמצע חניון פה ואתם מסתכלים על המסך ורואים מה שבחוץ, רואים את האנשים שם, רואים את הרכבים האחרים, ואנחנו במכונית של טסלה, מודל Y, שהוא מתחיל היום פה בארצות הברית $40,000, ואנחנו משתמשים טסלה Full Self Driving או FSD, והנה אנחנו מסתכלים עכשיו, יש מכונית שבאה והיא עצרה ואנחנו פונים שמאלה עכשיו ברחוב, וטסלה Full Self Driving זה נהיגה עצמאית מלאה של טסלה, קוראים לזה FSD גם, טסלה Full Self Driving. ובואו נראה מה היא עושה. אנחנו רואים פה סטופ סיין, אנחנו צריכים לעצור, היא עוצרת, רואים את הסטופ סיין על המסך ואנחנו ממשיכים. המודל הזה הוא מודל של בינה מלאכותית, ולטסלה יש היום יותר מ9 מיליוני רכבים בעולם, ובמשך השנים הרכבים האלה שלחו וידאו מהמצלמות של הרכב. הנה, עוצרים עוד פעם, אין אף אחד, אז אנחנו ממשיכים ישר שוב. ובמשך השנים מיליוני קילומטרים של וידאו נשלחו לטסלה, וטסלה בנתה דאטה סנטר, מקום עם GPUs שהם graphic processors. יש כמה מילים בעברית שאני לא יודע, אבל אני גם אני אתרגם את זה לעברית ולשפות אחרות, ואז אני אמצא את המילים הטכניות. הנה אנחנו עוד פעם בסטופ, ועכשיו אנחנו פונים ימינה והכל בסדר ואנחנו ממשיכים. והמודל הזה של בינה מלאכותית, הוא מדריכים אותו עם מיליוני ביליוני קילומטרים של וידאו. ביום אחד זה כמו 500 שנים שבן אדם אחד נוהג. אז ביום אחד של וידאו עם טסלה, הנה, יש פה מכונית, נהיגה עצמאית של טסלה רואה שיש מכונית שמגיעה, הנה פה, והיא עצרה, ועכשיו היא ממשיכה. ממש יפה וממש בלי שום סכנה לכולם. אז כמו שאתם רואים, זה עובד ברחבים פה, וזה עובד גם בכביש המהיר. אנחנו ניכנס פה בכביש המהיר, שזה, היה בן אדם שם, אז ראיתם מה היא עשתה? היא עברה קצת שמאלה בגלל הבן אדם שהיה שם. הנה, זה מעניין פה, כי פה יש אוטובוס של ילדים, והאוטובוס עוצר. כשהאורות האדומות, הנה, עכשיו אם הוא ממשיך אז אנחנו ממשיכים, אבל אם האורות האדומות היו בלינקינג, אז היינו צריכים לעצור. הם המשיכו, אז בואו נראה מה היא עושה. עכשיו האוטובוס פונה פה ימינה ואנחנו ממשיכים ישר. ולטסלה היא השקיעה המון כסף, יותר מ10 מיליארד דולרים, כדי לבנות את ה-data centers האלה
עם יותר מ-100,000 GPUs של NVIDIA, ה-Graphic Processors האלה. הם בעצם מחשבים גרפיים שמשתמשים בהם כדי להדריך את המודל של בינה מלאכותית. הנה, היא עצרה, המכוניות עברו, ואז אנחנו גם פנינו ימינה. אנחנו ממשיכים פה, יש אור אדום, וכמו שאתם רואים, יש את האורות האדומות שם, ואנחנו רואים את האורות האדומות פה על המסך. ויש 8 מצלמות לכל מכונית של טסלה, ובגלל זה אפשר לראות גם מאחורה מה שקורה. והנה, המכוניות שעוברות פה מצד שמאל, רואים אותן על המסך. והיום נהיגה עצמאית מלאה של טסלה היא כבר יותר בטוחה מבן אדם שנוהג באופן מנואלי בארצות הברית. בן אדם שנוהג בלי שום נהיגה עצמאית של טסלה, בלי FSD, היום בארצות הברית יש תאונת דרכים כל 650,000 מיילים, שזה בערך 1,000,000 קילומטרים. אבל עם נהיגה עצמאית מלאה של טסלה, זה יותר מ7 מיליוני מיילים, שזה יותר מ10 מיליון קילומטרים. ככה שזה יותר מ10 פעמים יותר בטוח להשתמש במערכת הזאת, ובטח שרואים, מסתכלים על זה על ביליוני קילומטרים, כן? מיליארדים של קילומטרים. והנה שם, בצד ימין שם, יש סייבר טראק של טסלה, שזה הטנדר של טסלה, שהוא מאוד מדהים, והוא נוהג בעצמו גם עם נהיגה עצמאית מלאה של טסלה. אוקיי, אנחנו ממשיכים פה. אנחנו מחכים שזה יהיה ירוק. הנה, זה ירוק, ואנחנו פונים שמאלה. אנחנו ממשיכים עכשיו, וממשיכים פה. היינו יכולים להיכנס בכביש המהיר, אבל המערכת יודעת, הנה זה, היא קצת מסתכלת אם הבן אדם היה עובר או לא, והכל בסדר, אז היא ממשיכה. אבל המערכת יודעת אם יש תנועה או לא בדרכים. אם מסתכלים על המסך, אפשר לראות את זה בירוק או באדום. והיא ידעה שיש כרגע הרבה תנועה בכביש המהיר. הנה זה הכל אדום ושחור. אז בגלל זה היא לא לקחה את הכביש המהיר שם, היא ממשיכה פה ברכב. זה כמו Waze, כן? Waze שזה חברה ישראלית שגוגל קנה אותם. הרבה אנשים משתמשים ב-Waze. לטסלה יש מערכת גם דומה, ובאופן אוטומטית הרכב, אם זה יותר מ5 דקות, 5 דקות או יותר, זה חוסר לנו זמן, אז המכונית תשנה את הדרך. זה כבר כמה שנים שאני לא מדבר עברית. אני שומע עברית טוב, אבל לא מדבר. זה כמו הבדיחה הישנה של הגששים על יידיש, כן? לאלה שיודעים, שמכירים את הגששים. אז אנחנו ממשיכים פה. ראיתם שהייתה מכונית שם בצד ימין, אז היא הלכה קצת לצד שמאל. אנחנו עוצרים פה לפני את הג'יפ ואת הסטופ סיין הזה, ואנחנו ממשיכים. היא יודעת מי היה הראשון שם, כי זה 4-way stop, כן? זה עוצרים, זה 4 רכבים יכולים להיות שם, אז היא יודעת בדיוק מי הולך ראשון או לא.
עכשיו היא הולכת לפנות שמאלה פה, אז היא נכנסת לנתיב הזה כמו שצריך. והמערכת הזאת, טסלה Full Self Driving, או נהיגה עצמאית מלאה של טסלה, היא כבר בכמה מדינות. בארצות הברית אני השתמשתי בזה פה בקליפורניה, באורגון, בניו יורק, בכל המדינות האלה, וזה באורגון גם, וזה עובד ממש מדהים. אני כבר יותר מכמעט 5,000 מיילים, שזה 7,500 קילומטרים. אני כבר לא נוהג בהגה או בבלמים או בדבצי התאוצה. המערכת עושה את הכל בלי שום בעיה. אני השתמשתי בזה גם במקסיקו, היינו בבאהה קליפורניה, שזה בדרום לוס אנג'לס, דרום סן דייגו, וזה עבד גם שם בלי שום בעיה. זה גם עובד בסין, זה עובד בפורטו ריקו, זה עובד בדרום קוריאה, זה עובד באוסטרליה וניו זילנד. והנה עכשיו אנחנו צריכים להיכנס פה, אנחנו ממשיכים פה, ועדיין לא נכנסים בכביש המהיר, כי יש הרבה, זה קצת איטי שם. הנה אני רואה, זה ממש איטי. אז היא נשארת פה בכבישים של העיר ולא בכביש המהיר. ואני שמעתי שכבר עכשיו יש FSD או נהיגה עצמאית מלאה של טסלה בארץ, ועדיין לא בלקוחות של טסלה, אבל טסלה עצמה, הממשלה נתנה לטסלה to test את המערכת, כן? לראות אם זה עובד כמו שצריך. ואני לא נכנס לפוליטיקה ישראלית, אני יודע שמירי רגב, שהיא transportation minister, כן, של הארץ, היא אמרה שהיא רוצה שזה יפעיל בארץ, ואני מקווה שזה יקרה, כי זה פשוט עוצל חיים. נהיגה עצמאית מלאה של טסלה היא לא שותה, והיא גם לא משתמשת בטלפון, כן? והיא לא נכנסת איך אומרים בעברית, כשמישהו הוא לא שמח, כן, בכביש, והוא מתחיל לעשות דברים שיכולים להגיע לתאונה, כן? אז למערכת אין את כל האמוציות האלה, והיא לא עושה את כל השטויות האלה שאנשים שלא משתמשים במערכת עושות. בארצות הברית יש 40,000 אנשים שמתים בתאונות דרכים כל שנה. זה יותר מ-120 אנשים ביום אחד שמתים בתאונות דרכים. יותר מ1,000,000 אנשים בארצות הברית הם נפגעים בתאונות דרכים. ובכל העולם יש יותר מ1,000,000 אנשים שמתים כל שנה מתאונות דרכים. אני יודע שבארץ אנשים מתים כל הזמן בתאונות דרכים. הרבה פעמים, אם אני מסתכל בחדשות בארץ, אני רואה את כל האנשים האלה שמתים או שנפגעים בתאונות דרכים. אז המערכת הזאת, הנה, זה האדום, עכשיו זה ירוק, והיא ממשיכה. המערכת הזאת היא ממש תציל חיים,
ובגלל זה אני מקווה שזה יגיע לארץ בקרוב. ולאנשים בארץ עד מחר, זה צהוב, ולא היה מספיק זמן למערכת לעבור, אז היא יצאה כמו שצריך, כן? הרבה אנשים אולי היו ממשיכים, כן? אני כל הזמן, אני רואה אנשים שממשיכים כשזה צהוב או אדום, ואז הם עוברים באדום ומישהו נכנס בהם, כן? פה זה היה בלי שום בעיה. עכשיו אנחנו פונים ימינה פה, אז אין שום בעיה, היא נכנסת פה ופונה ימינה. הכל בטוח ואין שום סכנה לאף אחד. וכמו שראיתם עד עכשיו, הכל היה בסדר, ואני אישית, אני כבר השתמשתי בגרסה הזאת, שזה גרסה 14.2, כבר יותר מ-2,000 מיילים. בגרסה 13 ו-14 יותר מ-5,000 מיילים, שזה 7,500 קילומטרים, כן, בערך, כן. אבל יש אנשים, ואני אשים את הלינק בווידאו פה למעלה, יש בן אדם אחד שנסע מהרוב המערבי של ארצות הברית, מלוס אנג'לס, עד לסאות' קרוליינה, שזה ברוב המערבי של ארצות הברית. זה יותר מ-3,700 קילומטרים, כן? יותר מיילים, שזה יותר מ-5,000 קילומטרים, בלי לנהוג בהגה, בלי לנהוג בדבשים או בדפש התאוצה. והנה, אנחנו הולכים לפנות ימינה פה, בקרוב. בואו נראה מה היא עושה. אנחנו ממשיכים פה ישר, אז היא חזרה לנתיב הזה. כי פה זה נתיב שפונים ימינה, רק פונים ימינה. והנה, רואים על המסך גם שהיא רואה שפונים רק ימינה. ולבן אדם הזה קוראים דיוויד מוס, והוא המשיך. והוא ביותר מ-13,000 מיילים, שזה יותר מ-20,000 קילומטרים, הוא לא נגע בהגה. ובסוף הוא היה צריך לעשות משהו בשלג, והוא נגע בהגה. כן? ויש עוד הרבה אנשים כאלה, שאלפי קילומטרים הם לא נוהגים בהגה. ובאוסטין, בעיר אוסטין שבטקסס, היום כבר יש שירות בשם טסלה רובוטקסי, שזה מכוניות כאלה, מודל Y שבאוסטין, ויש כבר 7 שאין אף אחד בתוך המכונית, והמכונית היא שירות של מוניות, והיא לוקחת אנשים. אבל יש כבר כמה מאות מהרכבים האלה, גם פה בסן פרנסיסקו וגם באוסטין, טקסס. אז בסן פרנסיסקו, קליפורניה ובאוסטין, טקסס, ויש כמה מאות מהרכבים האלה. אנחנו פונים ימינה פה ונכנסים פה ב-PJCC, שזה ה-Peninsula Jewish Community Center, שזה איפה שאני הולך lift weights, אני לא יודע איך אומרים את זה בעברית. אוקיי, נכנסים פה בחניון והיא מחפשת מקום איפה לחנות, והנה היא רואה שיש מקום פה. בואו נראה מה היא עושה. היא מסתכלת, הנה היא מצאה פה מקום בצד שמאלה, היא נכנסת. בואו נראה מה היא עושה. או בצד ימין, אז אנחנו נכנסים פה, רואים על המסך מה היא עושה. זאת המצלמה שמאחורה והמצלמות שבצד שמאל וימינה, כמו שיש לכם בארץ גם, כן? אם אתם קונים טסלה. והנה אנחנו חונים, וכמו שראיתם, לא נגעתי בכלום,
אני חושב שזה יותר מ-20 דקות, והיא עשתה את הכל. ושירות המונית הזה של טסלה רובוטקסי, לטסלה, טסלה הולכת לעשות 1 עד 2 מיליונים של הסייבר קאבים. אני אשים תמונה במסך, וזה מכונית לאחד או שני אנשים, ועוד מעט זה יתחיל בארצות הברית, יהיו כמה מאות, אחרי זה כמה אלפים, אחרי זה כמה מיליונים, במאות מקומות ובעשרות מדינות, וזה יגיע גם לארץ. ואני אדבר על, בווידאו אחר, בסרטון אחר, אני אדבר למה. וזה יהיה הרבה יותר זול מאובר או ליפט או מונית אחרת, ויש סיבות לכך. אבל אני אפסיק פה ואני אעשה סרטון אחר. מקווה שנהנתם, ותעשו לייק אם אתם יכולים, ותחזרו, כי אני אעשה סרטונים אחרים בעברית. להתראות, ביי.